להגיע לאיזה... תזכור את ה-19 למרץ כיום המאושר בחייך, זה היה אתמול אם לא שמת לב. ברוך הבא למועדון, בונבון. כל מי שלא התחתן, יסברו לתומו שזה כדאי בזמן לנסות לשתות מהכוס, אולי זה יעזור. למרות שהניסיון העשיר שלי אומר, שאם כבר, תפילה אמיתית לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, וכמובן, לתת לי את הפרטים עדיף. חייל יקר כעת בציון לפי ההלכה היהודית תם טקס החופה, ולכן כעת, אבל אך ורק כעת, כאשר עדי ומקסים נשואים, יש את הזכות והעונג לתת לעדי הזדמנות להעניק מתנה לבעלה. זה פשוט להגיד את מקסים שמכאן והלאה כל מה שהוא יקבל, אבל הכל יהיה מהוויזה שלו, בדרך כלל גם נותן לכלה לומר מספר מילים אם יש לה את זה, ואיך שאני מכיר את עדי, יש לה את זה. שומעים? כן. אני מאוד אוהבת אותך, ואני שמחה שאתה איתי. שיהיה לנו כיף ובהצלחה. לא זוכר לי איתם זה יוצא אותו. מקסים הוא בחור חכם. מקסים הוא בחור חכם, הוא ידע שזו ההזדמנות האחרונה שלו להגיד את המילה בבית, ניתן לו אותה, נכון? הכנתי כמה מילים. כדי שזה יהיה מהר. אני אקרא, וכדי שאני לא אצטרך לתרגם, הכנתי להורים שלי תרגום. גם לי יש כמה מילים להגיד לך. במהלך 8 שנים שאנחנו ביחד, אני קורא לך יום מה המשפחה. וגם היום אין סיבה שאני אשנה. אז מה המשפחה? תמיד אמרת לי שבשבילך כמה משפטים כתובים זה יותר חשוב מהמתנות. תשתלם לי, יצא לי בזול. אז ביום כזה חשוב החלטתי לכתוב לך ומול קהל הזה גם להקריא לך, שכולם ידעו מה את באמת בשבילי. התקופה שבה התחלנו לצאת לא הייתה התקופה הכי מוצלחת בחיים שלי. הבלגנים ובעיות שצברתי במהלך שנים שקדמו לך, כל פעם מחדש היו לפנים. וברגעים שהרגשתי ששמיים נפלו עליי, תמיד היית שם כדי לתמוך ולהציג בפשטות שלהכל יש פתרון. תמיד ידעת להראות לי את האור בקצה המנהרה, וביחד היינו פותרים הכל. לימדת אותי שזוגיות זה קודם כל חברות. שבני זוג אמורים להיות קודם חברים, כי זה קודם אנחנו, כזוג, ורק אחרי זה שאר העולם. לא פעם אמרת לי שאת לפני החברים שלי. סליחה שלקח לי זמן להבין זאת, והיום אני אומר לך שאת הדבר החשוב בחיים שלי, והדבר הטוב ביותר שקרה לי. בכל הרעיונות והפרויקטים שלי תמיד היית שם בשבילי, הקשבת ותמכת. את לא מתייאשת מהטירוף שלי ומהרעיונות שלי. ולהגיד לך את האמת, לא בטוח שאם הייתי במקומך, היה לי כוח לכל זה. תמיד נתת לדוגמה את ההורים שלך, הקשר מדהים שיש ביניהם. הדגשת תמיד את החברות שיש ביניהם. אמר שבשבילך הם דוגמה לזוגיות. ואני, בגלל שגרתי כל השנים בקרבתם, יעשה הכל כדי ליישם זאת, וגם בזוגיות שלנו. אומרים שמתחתנים עם משפחה. אז במקרה שלי, המשפחה שלך היא המשפחה שלי כבר המון שנים. שתמיד תומכת, עוזרת, דואגת. ובמעמד הזה רציתי גם להגיד המון תודה לכם. תמיד הייתם שם בשבילי, וגם הצלחתם, כמו הפעם, וגם הצלחתם למלא חלל של תמיכה הורית. מאמי, אני מת עלייך, אוהבת לך עד אינסוף. יעשה הכל כדי שאת תהיה מאושרת. אוהב, חולה עלייך. יאללה, כוס. אתה לא יודע כמה שנחמד לשמוע רוסי אומר מאמי, אתה חייב לדעת. זוג יקר, יש מקסים שובר את הכל זכר לחורבן ירושלים, כדי להדגיש לנו שהשמחה אצל היהודים לא יכולה להיות שלמה כל עוד בית המקדש עוד לא נבנה, כי בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, ובביתכם תפילתנו כי תשרה תמיד אהבת חינם,
כדי לזכור זאת, אנא הגידו בבקשה שניכם ביחד. אם אשכחך ירושלים, ירושלים, שכחתם מילים, תדבק לשוני לחכים, אם לא אזכירכם, אם לא עלה בירושלים, על הראש ומחכים. יקיריי, כאיש ירושלים, דור עשירי בירושלים, בשמי, בשם כל בני ביתי, בשם עידון נפתלי ורעייתו שהכירו בינינו, אני מאחל לכם מזל טוב מקרב לב אוהב באמת, עד 120. מקסים, סידרתי לך כוס שגם חננה כמוך מסוגל לשבור. לך על זה, כן. תיזהר, כי התקרה פה מתוחה, יכולה ליפול. כן, אתה מוזמן. ימנה על הזאתי, מזל טוב.